Culture Buzz, Shalom. My name is Chaim Sabato. I was born in Cairo, Egypt, living in Maale Adumim, Israel. I am reading from my book, Te'um Kavanot. Te'um Kavanot. הלבנה עמדה בתהורתה, ענן קל לא העיב עליה. ממתנת הייתה בענבה שיבואו ישראל ויקדשו אותה, כחלה שממתנת לחתן שיבוא ויפרוס עליה אינומה קודם שתיכנס לחופה. שני חיילים צעירים היינו, דוב ואני, ושני תיקים קלים על כתפינו, ויחד היינו מהלכים אל הרבי. יחד עלינו לארץ ישראל, דוב ברומניה, אני ממצרים. יחד הלכנו יום-יום מבית מזמיל לתלמוד תורה בשכונת בית וגן בירושלים. הוא בברט שחור על ראשו, ואני בחובה המצחייה צבעוני שקנתה לי במילאנו שליחה אחת של הסוכנות כשחנינו שם בדרכנו ממצרים לארץ ישראל. ממתינים היינו שם לרכבת לילה, שתיקח אותנו לגנוע, לאונייה ארצה, שנפליג עמה לחיפה. בית הספר תלמוד תורה, בית וגן, סמוך הוא לשטיבל של חסידי אמשינוב. המקום שהיינו עומדים בו עכשיו, 13 שנים לאחר מכן. כמה צעדים מן האוטובוסים שהיו ממתינים כבר במרכז הגיוס שלנו. עוד מעט התמלא האוטובוס. ימנו קצין למפקד ההסעה ונעלה ליחידה. יחד למדנו, דוב ואני. יחד הלכנו לישיבת הסדר. יחד התאמנו בטנק אחד ברפידים. דוב טען ואני תותחן. צוות, היכון לעלייה על הטנק. צוות, עלה. נהג, ימין החזק. תותח חלול 2000. טנק על, אש. אוסף 100, אש. הורד 50, אש. מטרה, מטרה חדן. טען, פרוק אליך. דוב, יותר מהר. אל תחלום, במלחמה לא תוכל לחלום, כבר העלו אותך על הכוונת. כן המפקד, אני משתדל, טען פרק כליו. יחד שמרנו על הגג ברס סודר, בעמדה הדרומית בתצפית אל המים, דוב ואני. ליל שבת היה, דוב סיים את המשמרת שלו, אני באתי להחליף אותו. חושך אפלה היה, לא לבנה ולא כוכבים. רק לפני חודש סיימנו את הטירונות. כל דייק שקפץ מן המים הקפיץ אותי בבעלה. ודוב אמר, אני נשאר איתך. בין כך קשה לי לישון. אולי נפזם יחד זמירות שבת. אולי תגרוס כמה משניות על פה. ידעתי שהרגיש בי שאני פוחד. נשאר איתי. יחד היינו מתווכחים בענייני אמונה וביטחון והשגחה וגאולה. יחד למדנו את הר"ן על פרק שני בכתובות. יחד עסקנו בספר נצח ישראל המהר"ל מפראג. יחד נפרדנו מאמו ברחוב ברזיל בבית מזמיל, שעה קודם לכן, והיא אומרת לנו, מלחמה, מלחמה, מה אתם יודעים? אני יודעת מה זו מלחמה. מי יודע מתי תשובו? מי יודע מה יהיה? ותוך כדי דיבור, היא ממלאת קופסת פח בעוגיות יבשות, וקופסה אחרת בעוגות גבינה עטופות נייר, שישמור אותן טריות. מכיר הייתי אותן מכבר. ודוב משיב לה, אבל אמא, אנחנו לא ברומניה, וזו לא מלחמה עולמית. טיול קטן, עוד כמה ימים נחזור. ומסבירו לי בלחש, אפשר להבין אותה, היא דואגת. כל משפחתה נהרגה במלחמה, רק היא נשארה. חוץ מזה היא אמא, אבל אתה הרי יודע, מקסימום יש לנו עכשיו אימון פלוגה קטן בגולן, וחוזרים. ברדיו אמרו שמתכוננים למתקפת נגד. ושבתעלה כבר הפציץ חיל האוויר כמה ראשי גשר. אני מקווה שעד שנגיע לגולן לא יגמרו הסדירים את העבודה ולא נחמיץ לגמרי את המלחמה. ואביו מפסיק לרגע הקריאה בספר תהילים קטן, נושק לספר ונושק לבנו. יחד היינו מהלכים בלילה ההוא, מוצאי יום הכיפורים, דוב ואני, בדרכנו לנקודת האיסוף, ויחד נדחפנו אל האדמו"ר אותה שעה קרוב לחצות. בקידוש לבנה שעשו חסידים של אמשינוב. רמזו לנו החסידים שבעל מופתים הוא האדמו"ר.
ובחתו עשה רושם. קרבנו אליו, והחסידים דוחקים אותנו מכאן ומכאן. מתין אוזן, לשמוע מה יאמר. עטף האדמור את ידי בשתי ידיו, כשהוא מלטף אותה בחום, הביט בי ואמר, טיפול עליהם אמתה ופחד, טיפול עליהם אמתה ופחד, עליהם ולא עליכם. יצאנו מלפניו, עלינו על האוטובוס,